הערב הזה מוקדש כולו לנעמה. כל החברים והמשפחה הגיעו, אך היא לא פה. נעמה יקרה, היית מאמינה שחלפו כבר 5 שנים? הזמן לא מרפא, לא גורם לדברים להיות יותר פשוטים או קלים. לפני 5 שנים נעמה נסעה לטיול של אחרי הצבא להודו. זמן קצר לאחר שחזרה, התגלתה בגופה מחלת הזאבת, ותוך זמן קצר נפטרה. אני חושבת שהשיא מבחינת הטיול שלה לפחות, ואולי גם שלי, היה טרק שעשינו בנפאל באנפורנה. היא כבר אז התחילה להרגיש לא כל כך טוב, כל מיני צרות כאלה שבסוף הסתבר שזה הכל קשור לאותה מחלה. במהלך הטיול נעמה סבלה מכאבים רבים בכל הגוף והרגישה לא טוב. היא התחילה להסתגר בחדרה ולא יצאה לטיולים נוספים. כשהכאבים הפכו קשים מדי, היא החליטה לחזור הביתה. כעבור יומיים נעמה כבר אושפזה בבית חולים. כשהייתי מחבק אותה בתקופה הזאת, היא אמרה לי, כואב לי, כאילו לא אפשר לגעת בה. איך שנחתתי, ירדתי לכיוון איפה שאוספים את המזוודות, ואייל כבר חיכה לי שם עוד לפני שאוספים את המזוודות. תפס אותי, חיבק אותי, סיפר לי שנפטרה, ואנחנו עכשיו ממש ממהרים, נוסעים ישר להלוויה שלה. המשפחה והחברים החליטו לציין את זכרה בדרך מיוחדת. השנה החליטה דליה, אימה, לעשות זאת בדרך מעט שונה. אנחנו בדרך כלל כל שנה עושים מפגש זיכרון לנעמה עם החבר'ה שלה. והיום ביקשתי מהאחראי על החוג, שאלתי אותו אם הוא אפשר לעשות את הערב במסגרת הריקודים, כי אני בטוחה שהיא הייתה מאוד גאה בי על כל מה שאני עושה, על הפעילות שלי בחוג. ככל שעובר הזמן אז מגיעים פחות אנשים, ומי שנשאר עכשיו אני חושב שזה הגרעין של החברים הכי טובים, החברים הכי קרובים. ככל שהזמן עובר פחות קשה. פשוט התרגלתי, וזה כואב לי שהתרגלתי. כל שנה שעוברת שזה הולך ונהיה יותר רחוק. אני לפעמים רוצה שהזמן יעמוד, יעצור כזה, קשה. כבר 5 שנים עברו מאז שנעמה נפטרה, והזמן לא עוצר. אך המשפחה והחברים דואגים לכך שנעמה לא תשכח. בלילה שוב קמה מחלום עלייך. חלמתי שאת בחיים עדיין. רציתי להגיד לך שבכל מקום את איתי בליבי. לא הספקתי לומר לך שלום. שירי לי שיר עצוב, רציתי להגיד לך שאני.